אני לא מחפש להיות גדול מהחיים, אני רוצה להיות בדיוק בגובה החיים. לא רוצה להיות מעל, לא רוצה להיות מתחת. בגובה העיניים של אנשים, לעמוד ולשיר את השיר. מבחינתי המקום האידיאלי להופיע זה בסלון של בן אדם או באמצע הרחוב, לתפוס בן אדם להגיד לו בוא תשמע שיר. אני התחלתי לעבוד על תקליט חדש שלי ושיקרא אייקו בלוז, הוא יוצא מתישהו במילניום הקרוב.